שלום. אנחנו רוצים לדבר היום על מידת האמת. יש סיפור בגמרא על רב אחד, קראו לו רב ספרא, שהיה גם לומד וגם מתפרנס מעסקים. ופעם אחת, תוך כדי שהוא ישב והתפלל, הגיע אליו מישהו, אמר לו, רב ספרא, שמעתי שיש לך למכור חיטים. אני רוצה לקנות אותם. אבל רב ספרא היה באמצע תפילה ולא ענה לו. אמר לו, כמה? שמעתי שאתה מוכר אותם ב-50, אני מוכן להציע 60. אבל רב ספרא היה באמצע התפילה ולא ענה לו. הוא רואה שהוא לא עונה לו. אומר אותו סוחר לרב ספרא, אולי 70? הוא היה לחוץ על הסחורה. רב ספרא עדיין בתפילה, עוד לא סיים. ככה הסוחר מגיע ל-100. סיים רב ספרא את התפילה, אומר לו, אדוני, אתה יכול לקחת את הסחורה ב-50. אמר לו, למה? אומר, כשאתה אמרת לי 50 והייתי בתפילה, אמרתי בליבי, בסדר. אבל אתה לא שמעת, כי זה היה בלב. ואחר כך, שבאת והצעת יותר ויותר, זה היה מיותר. אני באמת כבר הסכמתי על 50. אומרת הגמרא, זה נקרא דובר אמת בלבבו. למה רב ספרא כל כך היה דבק באמת? הוא הסכים לשלם גם 100, למה אתה מוכן למכור לו ב-50? כי אדם צריך להיות איש אמת. אמת. למה? למה הוא צריך להיות איש אמת? כי זאת התכונה של הקדוש ברוך הוא. כך כתוב שהמידה שלו היא מידת אמת. אם המידה של האלוקים לא הייתה אמת, הוא לא היה יכול לברוא עולם. אתה לא יכול לייצר מכונית אם אתה מרמה את עצמך בכל מיני מקומות ואתה מוותר על הדיוק ועל האמת. אם תצא מכונית, היא תהיה גרועה או שלא תיסע בכלל. כדי שמשהו יהיה טוב, הוא צריך להיות אמיתי, אבל לא רק במכונית, גם בחיים שלך. אדם בחיים שלו צריך להיות איש אמת. מה השעה? תגיד את השעה האמיתית. מה, איפה? הכל תגיד את האמת. לפעמים זה קשה להתמודד עם האמת. אין מה לעשות. אבל ככה תגיע למקום הנכון, כי אם תעגל פינות ותנסה לייפות את המציאות באופן שמתאימה לך, יום אחד זה יתפוצץ לך בפנים. לכן חכמנו אמרו שהדרך להגיע לגאולה השלמה של תיקון עולם זה והאמת והשלום אהבו. מה פירוש אמת ושלום אהבו? לפעמים יש מקרים שמותר לשנות מהאמת. מה פירוש? אתה רואה שמישהו התחתן עם אישה והיא לא הכי יפה בעיניך, אתה לא אומר לו, מה התחתנת איתה עם מכוערת? אתה לא חייב לומר, תשתוק. אתה לא חייב לומר את האמת בכל מקום, גם אם זה יוצר מחלוקת. אז צריך את החוכמה הגדולה איך לייצר את האיזון האמיתי בין אמת לשלום. אבל המפתח הזה, כך כותב הנביא זכריה, המפתח הזה הוא המפתח שמביא את התיקון של העולם. לא רק את התיקון הפרטי שלנו, של כל אחד באופן פרטי, אלא תיקון גלובלי. ועל כן כתוב שנקראה ירושלים עיר האמת. זאת העיר שצריכה ללמד את העולם כולו, את ערכה של האמת. אז עד שנדבר על התיקון העולמי, בוא באופן אישי, נחליט לעצמנו שאנחנו מאמצים את המידה הזאת. מאמצים אותה, לא מוותרים. גם אם היא קשה, גם אם היא לפעמים מאלצת אותנו לבקש סליחה, מודה על האמת ודובר אמת לבבו. בהצלחה.